פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בהעלותך, שנת תשפ"א, פרשה שיש בה כמה וכמה נושאים. התורה מתחילה לעסוק בענייני המנורה, ארבעה פסוקים שעוסקים בענייני המנורה, זה פעם רביעית שהתורה מתעסקת בענייני המנורה. הנושא הבא זה עניין הכשרת הלוויים לעבודה, זה הנושא הבא. הנפת הלווים, תגלחת הלווים, זה הנושא השני. ונושא נוסף שיש לנו זה עניין של פסח שני, זה הנושא הנוסף שיש לנו, פסח שני. עם ישראל ביקש למה ניגרע לבלתי אקריב קורבן השם במועדו, והקדוש ברוך הוא נתן מועד ב' לפסח. מעבר לזה יש לנו כאן את תחילת היציאה של עם ישראל למסע שלמעשה נמשך במשך 39 שנים, והקדוש ברוך הוא אמר את סדר המסעות. דבר ראשון, הענן מתרומם. יש פעמים שהענן הוא יום אחד, יש פעמים שהענן יומיים, יש פעמים שהענן הוא חודש, ולפי כשהענן מתרומם יודעים שצריכים לצאת לדרך. אבל אנחנו לא זזים רק באמצעות העננים, יש לנו עוד כמה וכמה דברים שבשבילם אנחנו זזים. דבר נוסף, לפי החצוצרות, ודבר נוסף על פי משה. יש לנו שלושה דברים, כך אומר רש"י. והיות ועם ישראל אמור לצאת למסע, והמסע הזה אמור להימשך על פני 39 שנים, אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, כיצד זזים, כיצד מתניידים, והדברים האלה נמצאים בפרשה שלנו, וזה כולל גם את המסע של עם ישראל, היציאה הראשונה שהחלה ביום 20 לחודש אייר בשנה השנית, נעלה הענן ועם ישראל יצא למסע הראשון. יש לנו בפרשה גם את המתאוננים וגם את המתאהבים, גם זה נמצא בפרשה. יש לנו את ירידת הצלב, מינוי 70 מסכנים, והדברים שדיברו אהרון ומרים אודות משה רבינו, אודות האישה הכושית אשר לקח. מעבר לזה, הפרשה שלנו, פרשת בעלותך, חותכת את חומש במדבר לשלושה חלקים. למה? יש חלק אחד, עד ויהי בנשוא אהרון, ויהי בנשוא אהרון חומש בפני עצמו, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, ואחרי זה, מיד אחרי זה, ויהי עם כמתאוננים, זה חומש בפני עצמו, דברים ידועים שכבר דיברנו עליהם בעבר. נתחיל בראש ובראשונה בעניין המנורה. התורה חוזרת ואומרת לנו, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון, אל מול פני המנורה העלה נרותיה, כאשר ציווה השם את משה. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב, עד ירחה עד פרחה מקשה היא, כמראה אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. המנורה כאן חוזרת התורה ומדברת על המנורה, וכמובן שהדברים האלה צריכים ביור. למה התורה חוזרת על זה? דיברנו על זה כבר בשנים עברו, אין טעם לחזור על הדברים. אני רק רוצה לקחת נקודה אחת שממנה בעזרת השם נלמד נקודה מסוימת. בספרים הקדושים כתוב, מעבר לזה מה שמבאר האלשך הקדוש אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, אומר האלשך הקדוש, כמדליקים כאן למטה מדליקים גם למעלה, כי לכאורה צריך לראות אל מול פני המנורה יאירו ששת הנרות, כי יש שלוש ושלוש פונים לשני הצדדים, אז זה לא שבעת הנרות. אומר האלשך הקדוש, הכוונה היא אל מול פני המנורה למעלה יאירו שבעת הנרות למטה, כי מה שנקרא, כמו שיש משכן למטה יש משכן למעלה, ולכן הם מאירים כלפי מעלה. בכמה וכמה ספרים מדברים למה זה דווקא שבע נרות, למה יש לנו שבע קנים למנורה, וכמובן כנגד שבע חוכמות, כנגד שבע מידות, כל מה שכתוב במפרשים, הכל ידוע ומפורסם. אחד הפירושים שנאמרו בדברי רבותינו, שהמנורות, הסיבה שלהם מכוונים כנגד האושפיזין, כנגד מה שנקרא הספירות. ואם זה כנגד האושפיזין, אז השלוש נרות הראשונות זה אברהם, יצחק ויעקב, משה באמצע, אהרון, יוסף ודוד. אז יש לנו כאן שבעת הנרות, כאשר כולם מאירים מול פני משה רבינו. אלה הדברים, כאשר הידוע לכולם שהמנורה רומזת לחוכמת התורה, כמו שדיברנו כבר בשבוע שעבר על המעשה של הנזיר מן הדרום. למי שזוכר, שואל המהרש"א,
מה זה משנה לנו מאיפה הוא היה, מן הדרום או מן הצפון, אלא למדך שהוא היה תלמיד חכם, מאיפה אנחנו יודעים, הרוצה להחכים ידרים. ולכן הסמל של המנורה היא סמל לחוכמה, וכן נאמר כי נר מצווה ותורה אור, אז זה גם מסמל את אורה של תורה, אלה הדברים שיש לנו סביב העניין הזה. בתרגום שני על מגילת אסתר, הוא עומד על רעיון נפלא, אבל נקדים לו הקדמה. חז"ל הקדושים במדרש ילקוט שמעוני עומדים על כך ששלמה המלך עשה 10 מנורות נוספות. היה מעבר למנורה שעשה משה רבינו במשכן, שהמשיכה עם עם ישראל למקדש, הוא עשה 10 מנורות. וחז"ל שואלים למה הוא עשה 10 מנורות נוספות. התשובה היא כי שלמה המלך שלט על 70 אומות, והיות והוא שלט על 70 אומות, כל נר היה כנגד אומה. ולכן כתוב כאן בבעל הטורים, כן עשה את המנורה, כותב בעל הטורים כן בגימטריה 70, ח' ונון, עשה זה כנגד שלמה, עשה בגימטריה שלמה. אז שלמה הדליק 70 נרות, למה? כדי להכניע 70 אומות. ולכן אומר המדרש בילקוט שמעוני, כל זמן שהנרות היו דולקים, היו האומות מתכבשים, האומות היו נכבשים תחת שלמה. ומיום שקבעו הנרות, ברגע שקבעו 70 הנרות, הם התגברו. אז האומות גברו עלינו. עד כאן הדברים. מעבר לזה, בכיסא של שלמה המלך הייתה מצוירת מנורה. איך המנורה הזאת הייתה מצוירת? לא ניכנס כרגע אם היא הייתה מנורה בת 14 קנים, או שהייתה מנורה שהיו לה שני צדדים, פנים ואחור. בכל אופן, חז"ל שואלים מה היה כתוב על המנורה הזאת. הייתה מנורה, מה היא סימנה המנורה הזאת שהייתה מאחורי הכיסא של שלמה המלך? אומרים חז"ל, זה נמצא בתרגום שני, תרגום שני על מגילת אסתר, וידוע לכולם מה הקשר בין מגילת אסתר לבין שלמה המלך, כי הכיסא של שלמה היה בשושן, כידוע לכולם, ולכן זה נמצא שם בתרגום שני. אומר התרגום, מצד אחד של המנורה היו כתובים אבות העולם, מה שמותיהם? אדם הראשון, נוח, שם, אברהם, יצחק, יעקב, איוב. 7 שמות שמופיעים בתרגום שני, שהיו כתובים על גבי המנורה בצד אחד. בצד השני היו כתובים לוי, קהת, עמרם, משה, אהרון, אלדד ומידד. נוסח שונה לגמרי. מי ששם לב, פה כולם לוויים. לוי הוא ראש השבט, קהת, עמרם, משה ואהרון, אלדד ומידד. אלדד ומידד, אתם יודעים שיש כמה וכמה דעות שהם היו אחים של משה רבינו. אחים של משה רבינו, מצד האבא, מצד האמא, לא ניכנס כרגע. אז יש לנו כאן רצף של משפחת לוי על כל הדורות שלה. דבר ראשון למדנו מכאן, שאלדד ומידד הם אלה שאמורים להיות ביחד בתוך המנורה. הם אנשים מרוממים מאוד שמכניסים אותם בתוך המנורה של שלמה. בעומק של הדברים, אני אולי אשקע את זה בהמשך, צריך לדעת שאלדד ומידד הם היו אנשים גבוהים מאוד ברוחניות, מאוד מאוד ברוחניות. ואם אתם רוצים, בספר של רבי שמשון, זרע שמשון, אותו דבר המקור של זה בארי הקדוש, הוא כותב שהשם הזה שנקרא אלדד ומידד זה שני קיצורים של שם השם, כי השם של הקדוש ברוך הוא נקרא א' ל' ה' י' מ', אחד השמות של הקדוש ברוך הוא. אלדד, האלף ל' שלו זה הראשית של השם א' ל' משם אלוקים. מידד זה האותיות האחרונות של שם אלוקים. זה מידד מ' י', אז זה ההתחלה וזה הסיום. והשם של הקדוש ברוך הוא ה', ה' היא של הקדוש ברוך הוא. מה נשאר לנו? נשאר לנו דד מצד אלדד ודד מצד מידד, בשניהם נשארו. דד זה היסוד של ההנקה, מניקים דרך הדדים. ולכן ההשפעה של הקדוש ברוך הוא לאלדד ומידד הייתה השפעה של הנקה ישירות מהקדוש ברוך הוא, שלא באמצעות משה רבינו. ולכן ההנקה שלהם הייתה גבוהה יותר ממעלות שער הנביאים, זה אלדד ומידד, לכן הם נמצאים בחטיבה אחת על אותה מנורה, אלה הדברים שכתוב בארי הקדוש. אז כמובן יש לנו כאן את המנורה, והמנורה הייתה עשויה מקשה. אנחנו היום רוצים לעסוק בנושא אחד לא כל כך מוכר, כי כולם מדברים כאן בפרשה הזאת על המתאהבים ועל המתאוננים ועל האישה הכושית אשר לקח ועל הלשון הרע
ועל כל מה שיש כאן בפרשה, מגוון עצום של נושאים, בוודאי חלוקת החומש הזה לשלוש, דברים נוראים שיש כאן בפרשה שלנו, הנונים ההפוכים, יש כאן בפרשה הזאת כמה וכמה פעמים סיפורים מסביב לדגים, וגם זה מעסיק את המפרשים, מה המונח פה מסביב לדגים, גם הנון ההפוכה, נון כידוע לכולם, הדג בארמית נקרא בשם נון. אז גם זה, הנונים ההפוכים, למה זה דגים הפוכים, למה לא דגים ישרים, הרבה דברים יש כאן במפרשים שלנו, לא ניכנס לכל דבר, כל דבר זה שיחות. אני היום רוצה לעסוק ברשותכם בנושא מאוד מעניין שקשור גם לתחילת הפרשה, כי את המנורה, אומרת התורה, מקשה תעשה אותה, כך אומרת התורה, מקשה זהב, זה הנושא של המנורה, התורה חוזרת על זה פעמיים בפרשה שלנו. יש עוד כלי אחד שנעשה מקשה, וגם הוא מוציא בפרשה, וזה החצוצרות. החצוצרות גם הם נעשו מקשה, מעבר לקרובים שגם הוא היו מקשה, יש לנו עוד מקשה, יש מקשה אחת שיש לנו בקרובים שהיו מעל גבי הארון, יש לנו את המנורה שהתורה כותבת כאן בפרשה שלנו, מקשה תעשה את המנורה, אומרת התורה, וזה מעשה המנורה מקשה זהב, עד ירחה עד פרחה מקשה היא, ויש לנו כאן בפרשה, עשה לך שתי חצוצרות כסף, מקשה תעשה אותם. אז יש לנו עוד כלי אחד שנקרא בשם חצוצרות. כדי להסביר את החצוצרות, קודם נאמר את הדברים כפשוטם, נקרא את הפסוקים בפנים, והם יהוו את הפתיח להבנת נושא מאוד מעניין. וידבר השם אל משה לאמור, עשה לך שתי חצוצרות כסף. אם התורה כותבת שתי חצוצרות, המילה שתי מיותרת. כי אם כתוב עשה לך חצוצרות כסף, זה אותו דבר. למה זה אותו דבר? כי מיעוט רבים, שתיים, אז למה צריך לכתוב שתי חצוצרות כסף? אומרים חז"ל שאיפה שכתוב ספרה ואתה לא צריך את הספרה, מה זה בא ללמד אותך? שהתורה רוצה שוויון. אתה לא יכול לעשות חצוצרה אחת מטר והשנייה 80 סנטימטר, אתה עושה אותם אותו גודל, שניהם אותו גודל, אתה רשאי להחליט איזה גודל שאתה רוצה, חצי מטר, מטר, אתה רשאי להחליט, זה בשיקול שלך, התורה לא נתנה מידות לחצוצרות. והיות והתורה לא נתנה מידות, היא רק אומרת שהחצוצרות צריכות להיות שוות, זה הגודל. אומרת התורה, עשה לך שתי חצוצרות כסף, מקשה תעשה אותם, והיו לך. אבל כאן התורה מפרטת מה המטרות של החצוצרה. למקרא העדה, אחד אחד לקרוא לעדה, כשאתה רוצה לקרוא לעדה, אז במקום לעשות, לשלוח שליחים ורמקולים ועניינים, אתה נותן תקיעה בחצוצרה והם יבואו, ולמסע את המחנות, כאשר אתה רוצה להגיד לעם ישראל שיוצאים למסע, עם ישראל עומד להתנייד, תוקעים בשופך חצוצרות. אומרת התורה, ותקעו בהן ונועדו אליך כל העדה אל פתח אוהל מועד. אם תוקעים בשתי החצוצרות ביחד, והתקיעה היא תקיעה אחת, זאת אומרת, תקיעה אחת של שתי חצוצרות, העדה יודעת שהיא צריכה לבוא ולהתכנס לפני אוהל מועד. ואם באחת יתקעו, אם תוקעים רק בחצוצרה אחת ולא בשתיים, ונועדו אליך הנשיאים ראשי אלפי ישראל. אם תוקעים בחצוצרה אחת תקיעה אחת, אז הנשיאים באים. ותקעתם תרועה ונשאו המחנות, אחונים קדמה. אם התקיעה הזאת לא תהיה תקיעה ישירה, אלא תהיה תרועה, אנחנו היום לא יודעים בדיוק מה זה תרועה, לכן אנחנו עושים בראש השנה גם גינוחי גונח וגם ילולי יליל. אנחנו גם עושים הנחה, כמו שאומרת הגמרא, כמו שרש"י כותב שם במסכת ראש השנה, כמו הנחה של חולק שנאנח על מיטתו, או ילול אל יליל, כמו שאדם בוכה על מיטו, אנחנו לא יודעים האם זו הנחה, הנחה זה אדם נאנח, עושה מה שנקרא הנחה שקשה לו, אז אם זה הנחה, זה הכוונה לשברים, או הכוונה ליללות, שאדם בוכה על מתו, ואז הוא בוכה ככה, וזה נקרא בלשוננו לשון תרועה. אנחנו לא יודעים, שם ידעו מה זה, ולכן עשו תרועה, אנחנו היום לא יודעים, אז לכן בראש השנה, אני מתאר לעצמי שכבר התחלתם להתכונן, זה רק עוד 3.5 חודשים, כל אחד ואחד, ראוי שכבר יוציא את המחזור, אם הוא בעל תוקע, אפשר כבר להתחיל להתאמן בסייעתא דשמיא. אז לכן יש לנו 3.5 חודשים, ואנחנו היום לא יודעים, אנחנו עושים הכל, תקיעה, שברים, תקיעה, תקיעה תרועה תקיעה ותקיעה שברים תרועה תקיעה, כי אנחנו עושים את כל השיטות, כי אנחנו לא יודעים אם זה ילול יליל או גינוחי גונח, אנחנו עושים את כל השיטות. טוב, נפלא ביותר. אומרת התורה, ואם עם ישראל רוצה לצאת לדרך, ותקעתם תרועה ונשאו המחנות אחונים קדמה. אומרת הגמרא, לעולם כאשר תוקעים תרועה, תמיד יש תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה. אין תרועה לבד.
תמיד תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה, אולי בהמשך נראה למה זה. ואם עד מי יוצאים, המחנות האחרונים קדמה, הם יוצאים ראשונה. ותקעתם תרועה שנית, אתם תוקעים פעם נוספת, ונסו המחנות האחרונים תימנה, תרועה יתקעו למעשם. כאשר יוצאים למסע, אז תוקעים תרועה לא תקיעה, תקיעה לפניה, תקיעה לאחריה, תרועה באמצע. ובהקיל את הקהל, אם אתה רוצה להקיל את הקהל, אומרת התורה, תתקעו ולא תריעו. כשאתה רוצה לקרוא אליך את העם שיבוא אליך לכינוס, אתה תוקע ולא מריע. זאת תקיעה ישרה, בלי תרועה. מי תוקע? ובני אהרון הכהנים יתקעו בחצוצרות, והיו לכם לחוקת עולם לדורותיכם. זה החלק הזה. מוסיפה התורה עוד שני חלקים שעבורה משתמשים בחצוצרות. וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. אם אתם יוצאים למלחמה ולא משנה אם הם תוקפים אותך או אתה תוקף אותם, זה לא משנה. וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, והראותם בחצוצרות ונזכרתם לפני השם אלוקיכם ונושעתם מאויביכם. מה אתם עושים? אתם מריעים בחצוצרות. תרועה זה תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה בשתי חצוצרות. שניים ביחד, תקיעה לפניה. לא מצאתי דבר ברור אם היה תקיעה תרועה או התקיעה היו בקולות שונים. כי אם תוקעים בשניים ביחד אותו דבר, אתה לא תמיד יכול לזהות שזה שתיים. כי אם זה שתיים אותו דבר, אז אתה לא מזהה. אם רוצים להגיד לנו שיש כאן שתי חצוצרות, אז יכול להיות שאחד זה בס והשני זה תינור או משהו אחר, ואז יש שינויים בצלילים. אז אתה מבין שיש לך שתיים ביחד, אחד קול מרכזי ואחד ליווי שלו. אז זה אולי לא מצאתי, אז אני לא יודע להגיד לכם כך או כך, בכל אופן תוקעים בשתיים. אומרת התורה, אם אתם יוצאים למלחמה או שבאים לתקוף אתכם, אומרת התורה, וראותם בחצוצרות, שוב, שתי חצוצרות, תקיעה לפניה, תקיעה לאחריה ותרועה באמצע. וביום שמחתכם ובמועדכם ובראשי חודשכם, כאשר אתם מקריבים את הקורבנות, אומרת התורה, הכוונה בקורבן ציבור, על עולותיכם ועל זבחי שלמכם, ותקעתם בחצוצרות, שם לא מריעים, רק תוקעים תקיעה בשתי חצוצרות, זה עושים בשעה שמקריבים את הקורבנות של הציבור. עד כאן הדברים שכתובים בפסוקים שנוגעים אלינו לגבי השופרות. טוב, נפלא, גבי החצוצרות. כן. למלחמה, רבינו, המשך חוכמה מדבר על זה. אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לעניין של החצוצרות בסייעתא דשמיא, ולהיכנס קצת לעומק של הדברים ולחבר אותם לעוד נושא בפרשה. אומרת התורה, עשה לך, מה זה עשה לך שתי חצוצרות כסף? אומרים חז"ל, החצוצרות האלה הם שלך, מכספך, והם שלך פרטי. אתה תוקע בהם ואין אחר תוקע בהם. פירוש הדבר, רק אתה רשאי לתת אותם למי של בני אהרון לתקוע. זה שלך פרטי. אתה עושה אותם מכספך, לא מכספי ציבור. זה משלך. והם שלך לנצח. שלך בלבד. אתה משתמש בהם, אומרים חז"ל, ואין אחר משתמש בהם. לאף אחד אסור להשתמש עם החצוצרה הזאת. תדע, אתה רוצה ראיה, אומר המדרש, אז נביא עוד לפני שנגיע למדרש. אתם רוצים ראיה שרק משה רבינו השתמש בזה? במלחמה שהייתה מלחמת מדיין, פרשת מטות, אומרת התורה, וישלח אותם משה אלף למטה לצבא, אותם ואת פנחס בן אלעזר הכהן לצבא, וכלי הקודש וחצוצרות התרועה בידו. מה זה כלי הקודש? אומר רש"י, זה הציץ והארון, כך אומר רש"י. וחצוצרות התרועה בידו, נתן משה רבינו לאלעזר את החצוצרות כדי לתקוע בהם במלחמת מדיין. רבותיי, עם ישראל נכנס לארץ ישראל, יהושע בן נון מנהיג אותם, והולכים לכבוש את יריחו. הולכים לכבוש את יריחו, מה היה צריך להיות? להשכחת חצוצרות ולתקוע בחצוצרות. איפה החצוצרות של משה רבינו? לא תקעו בחצוצרות. אם אתם זוכרים, ספר יהושע בהתחלה, קשור לשבוע הבא, הפטרת שבוע הבא, פרשת שלח, יש לנו את כיבוש יריחו. מה לקח יהושע? שבעה כהנים עם שבעה שופרות, וסובבו את חומת יריחו. למה, איפה השופרות? למה אין חצוצרות? חד יום חצוצרה. הרי כתוב בפסוק, כי תבוא מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, ותקעתם והראותם בחצוצרות, כך אומרת התורה. איפה החצוצרות? אומרים חז"ל, הרי יהושע תלמידו של משה רבינו לא נשתמש בהם, אלא בחצוצרות. למה?
כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, החצוצרות האלה הם שלך, וברגע שאתה מסיים את חייך, אין יותר חצוצרות. איפה החצוצרות? אתה קובר אותם, ואף אחד שלא ידע איפה שמת אותם. כמו שקברו של משה רבינו נעלם, ואף אחד לא יודע את מקום קבורתו עד עצם היום הזה, אותו דבר, גם החצוצרות נקברו, אף אחד לא יודע איפה הם. אתה רוצה ראיה? בוא נלמד פסוק בפרשת וילך. פרשת וילך, כאשר משה רבינו עומד להסתלק מן העולם, והוא מבקש להיפרד מהנשיאים, אומרת התורה בפרשת וילך, אמר משה, הקילו אליי את כל ראשי שבטכם. משה רבינו מבקש להקיל את כל ראשי השבטים. שואל רש"י במקום, שואל המדרש, למה הוא צריך להגיד להקיל אליו את ראשי השבטים? יש לך חצוצרה, תתקע תקיעה אחת, והנשיאים יבואו. שואלים חז"ל, ואיפה החצוצרה? עם חז"ל אין חצוצרה. איפה היא? קברו אותה כבר. למה? כי מדובר ביום מותו של משה רבינו, ולפני שמשה רבינו השתלק מן העולם, הוא קבר את החצוצרות. אומר רבי יהושע דסכנין, אומר תדע לך, והיכן היו החצוצרות שלא היו? לכן אמר להם משה רבינו, בבקשה תלך תקרא לנשיאים, שעד שהוא בחייו נגנזו, עוד בחיי משה רבינו גנז אותם. אמר רבי יהושע דסכנין בשם רב לוי, לקיים מה שנאמר אין שלטון ביום המוות. הווי, עשה לך שתי חצוצרות, לך אתה עושה ואין אחר משתמש בהם. רק אתה משתמש בהם, רק ברשותך משתמשים בהם, ואף אחד אחר לא משתמש בהם. אותם דברים כתובים ברש"י בפרשת וילך, פרק ל"א פסוק כ"ח, אומרים חז"ל, ולא השליט עליהם יהושע בחייו של משה, ואף בחייו נגנזו. גם בחיי משה רבינו הם נגנזו, קודם יום מותו, לקיים מה שנאמר, אין שלטון ביום המוות, כך מביא רש"י בפרשת וילך. זאת אומרת שהחצוצרה הזאת, אין מי שנגע בה. כותב השח על התורה, שח על התורה בפרשת השבוע. לא רק שזה נעשה מכספו של משה רבינו, משה רבינו עשה אותם, ואף אחד לא נגע בחצוצרה. הוא לא מסר אותה לאומנים, נתן להם כסף שיעשו לו חצוצרה. כותב השח על התורה, משה רבינו בכבודו ובעצמו עשה את החצוצרות. אלה הדברים שיש לנו כאן בביאור העניין הזה של החצוצרות. לפני שאנחנו נכנסים לעניין של החצוצרות, צריך לדעת דבר אחד. החצוצרות האלה נראים לנו נושא פשוט מאוד, והנושא הוא ארוך מאוד ורחב מאוד, ודאי שאי אפשר להקיף את זה בשיעור אחד, כי יש ביאור שלם על העניין של חצוצרות, מה שכתוב בספרי החסידות, שחצוצרה, המילה של חצוצרות זה חצאי צורות. יש כאן חצאי צורות בעניין הזה של חצוצרות, וכמובן צריך להעביר מה הכוונה בחצאי צורות, זה נושא בפני עצמו, אבל לא הזמן כרגע לעסוק בזה. אני רוצה רק ללכת לעוד שלב אחד. החצוצרה הבאה שנעשתה, נעשתה רק על ידי דוד המלך. דוד המלך הוא היצרן של החצוצרה הבאה שהייתה בעם ישראל. הווה אומר, 480 שנה מזמן שעם ישראל יצאו ממצרים עד שנבנה בית המקדש, 40 שנה היו במדבר, 440 שנה היו בארץ ישראל. היה משכן בגבעון, היה בשילה, היה בנוב, המשכן סובב, היה בכמה וכמה מקומות. איפה, מה תקוע אז? לא היה חצוצרות. החצוצרה הראשונה שנעשתה, מה כתוב בתורה, וביום שמחתכם ובמועדכם וראשי חודשכם ותקעתם בחצוצרות. אז מילא מקרא העדה אין, מסע אין, אז כל הדברים האלה כבר אינם, אבל יש לך חצוצרות צריך לתקוע ביום שמחתכם ובמועדכם. מה עשו אז? תקעו בשופרות, לא בחצוצרות אלא בשופרות. לא היה חצוצרות. איפה, מי עשה חצוצרות? אומר המדרש, חצוצרות יכול לעשות רק מלך, שנאמר בחצוצרות וכל שופר הרי הוא לפני המלך. אז רק מלך יכול לעשות שופר, ומשה רבינו נקרא בשם מלך. למה משה רבינו נקרא בשם מלך? שנאמר ויהי בישורון מלך, הוא היה מלך, ויות הוא היה מלך אז הוא תקע בשופר ורשי, תקע בחצוצרה. וכך אומר רשי, עשה לך שיהיו תוקעים לפניך כמלך, כמו שנאמר ויהי בישורון מלך. אומר המדרש, החצוצרה הבאה עשה דוד המלך ושם אותה, אבל לא השתמשו בה, כי בזמן שדוד המלך היה בית מקדש עוד לא היה, הוא טמן אותם, גנז אותם. אומר המדרש, אמר רב, החצוצרות שהיו במקדש אף הם נגנזו, דוד עשן, אבל לא היה משתמש בהם, אלא גנזן לצורך בית המקדש כשייבנה, ודוד המלך הוא בעצמו לא השתמש בהם, אלא היה מנגן בכינור, בזו היה מנגן נפלא ביותר, שנאמר,
אורה כבודי, אורה הנבל וכינור, העיר השחר. כך מופיע במדרש. אומרת הגמרא, מסכת מנחות דף כ"ח, תנו רבנן, כל הכלים שעשה משה כשרים לו וכשרים לדורות. חצוצרות שעשה משה כשרות לו ופסולות לדורות. החצוצרות שעשה משה רבינו כשרות למשה ולא לדורות. שואלת הגמרא, למה? מה זה שונה מהמנורה שעשה משה רבינו שכשרה לו וכשרה לדורות? זה מקשה וזה מקשה, זה זהב וזה כסף, למה זה לא לדורות? כך שואלים חז"ל. אומרת הגמרא, אי לימה, אולי תגיד לי, בגלל שכתוב עשה לך, ולא כתוב במנורה עשה לך, כאן כתוב עשה לך, אם זה עשה לך, אז זה רק של משה רבינו. שואלת הגמרא, כתוב בתורה בפרשת עקב, אומרת התורה, ועשית לך ארון עץ, ארון עץ לא כתוב לך ולא לדורות, משתמשים עם ארון עץ לדורות, אז מה זה עשה לך? החינם ידע לך ולא לדורות, תגיד גם כן אותו דבר לגבי הארון עץ, ואתה לא אומר את זה לגבי הארון עץ, לגבי מה אתה אומר את זה? אתה אומר את זה רק לגבי החצוצרה. שואלת הגמרא, מה ההבדל ביניהם? אומרת הגמרא, שייני הטעם, יש שינוי, מה? דקאומר קרוא תרי זמני לך. לגבי החצוצרה מופיע פעמיים המילה לך. איפה? עשה לך חצוצרות כסף, והיו לך למקרא העדה ולמסע את המחנות. זה פעמיים לך, היות וכתוב פעמיים לך, אז הכוונה זה שלך פרטי, ואף אחד אחר לא יכול להשתמש בזה. טוב, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, והשאלה מתבקשת היא, למה לא? למה אי אפשר להשתמש בחצוצרות האלה? למה המנורה יכולה להישאר לדורות, והארון עם הקרובים יכולים להישאר לדורות, ומזבח הקטורת יכול להישאר לדורות? למה אי אפשר להשתמש בחצוצרות שעשה משה רבינו, ביומיים שלוש לפני שהוא נפטר, הוא צריך לקבור אותם? מה קרה? מה יש בחצוצרות האלה? זו השאלה הראשונה שכל אחד ואחד שואל את עצמו, שאלה מתבקשת. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול על אותו עניין, רבותיי, למה צריך שתיים? אפשר להשתמש בחצוצרה אחת בלבד ולעשות שינויי קולות. פעם אחת תקיעה ושברים, פעם אחת תקיעה ותרועה, פעם אחת תקיעה שברים, תרועה תקיעה, יכול לעשות כל מיני קולות. למה צריכים שתי חצוצרות? למה אני שואל את השאלה הזאת? לא שאני לא מפרגן שיהיו שתי חצוצרות, לא זאת הבעיה. הבעיה, לאור שאלה ששואל האברבנל. האברבנל שואל שאלה, והשאלה של האברבנל היא שאלה נכונה מאוד. הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. כאשר משה רבינו רצה לקרוא לעם, איך הוא הקיל אותם? אומרת התורה, הוא תוקע בשתי חצוצרות והוא מקיל אותם. אם הוא רוצה לקרוא לנשיאים, הוא משתמש בחצוצרה אחת, תקיעה אחת. כשהוא רוצה לקרוא על כל עם ישראל, הוא משתמש בשתי חצוצרות ותקיעה אחת. מה הוא עושה כשיש לך ביום שמחתכם ובמעודכם? כשיש לך יום שמחתכם ומעודכם, מה עושים אז? ותקעתם בחצוצרות. מה הוא תוקע? רק תקיעה. שואל אברבנל, אז איך אתה יודע להבדיל? אם שוקים בחג אתה תוקע על מה? על עולותיכם ועל דבחי שלמכם, פתאום שומעים שתי חצוצרות בתקיעה אחת. מאיפה אני יודע להבדיל האם זה הכוונה ליום שמחתכם ובמעדיכם, או שמה רוצה לקרוא לכל העדה? הרי אין לך הבדל ביניהם, אז איך תדע? כך שואל אברבנל שאלה נכונה מאוד. אומר אברבנל תשובה נפלאה. אומר אברבנל, תדע לך, כי בשעה שהקריבו קורבנות, לקחו כלי נוסף, והכלי הנוסף שהם השתמשו בו היה שופר. וזהו שנאמר בתהילים צדיק ח', בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. זאת אומרת, איך יכלו להבדיל בין מקרא העדה לבין ביום שמחתכם ומועדיכם? אומר לנו אברבנל, תדע לך, במועדים השתמשו גם בשופר. אמרתי לעצמי, אם על איבד דברי אברבנל, שמשתמשים גם בשופר בחגים, אז הרבה יותר פשוט. קח חצוצרה אחת ושופר אחד ותשחק עם שניהם, מתי שאתה רוצה תתקע ככה, אתה רוצה תתקע ככה, תשלב בשתיהם, למה צריך שתי חצוצרות? התשובה לזה נמצאת בשתי ספרים, האחד בעל התורים וזמין והשני נמצא ברוקח. כותבים רבותינו שעיקר העניין של שתי חצוצרות נועדו למלחמה, כי תצא, כי תבואו למלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. אומרת התורה, שם עיקר הנושא שצריכים שתי חצוצרות. למה? אז כותב בעל הטורים, היות ואנחנו רוצים לקחת זכויות לפני יציאה למלחמה, או במקרה שבאים לתקוף אותנו אנחנו צריכים זכויות, אתה צריך זכויות של שתי אבות שנלחמו. מי מהאבות שלנו נלחמו? נלחמו אברהם אבינו, מלחמת ארבעת המלכים מול החמישה, ויעקב אבינו בשכם. יצחק אבינו לא הייתה לו שום מלחמה, לכן עושים שתי חצוצרות, אחת כנגד
אברהם, והשנייה כנגד יעקב. זה דברי בעל הטורים כאן במקום, נפלא ביותר. אותו דבר כתוב גם בדברי רבי אליעזר מגרמייזה, גם הוא אומר אותו דבר, תוקעים בשתיים כנגד אברהם וכנגד יעקב. רבנו אפרים מבעלי התוספות כותב שלקחו שתי חצוצרות כנגד אברהם וכנגד יצחק כדי להזכיר את העקידה. כמובן קודש קודשים אני לא חולק, אבל אם רוצים לעקידה היו צריכים לקחת שתי שופרות, לא שתי חצוצרות. נכון שהכל הוא מזכיר לך את השופר, אבל עדיף לקחת שתי שופרות לא חצוצרות, כך כותב רבנו אפרים באופן נפלא. אומר רבנו בעל הטורים, וכי תבואו מלחמה בארצכם, לא כתוב שני וווים, כתוב ת' ב' א' ו'. היות וכתוב תבואו חסר, אם תהפוך את המילה הזאת תקבל את המילה אבות. לומר לך שיציאה למלחמה היא רק בזכותם של אבות. באיזה זכותם של אבות? הכוונה לאברהם ויעקב שהם נלחמו, נפלא ביותר. מי שמדבר בהרחבה גדולה על ענייני החצוצרות הוא רבנו בחיי. רבנו בחיי בפרשת השבוע מעריך מאוד מאוד לבאר את נושא החצוצרות, ואנחנו ניקח כמה וכמה מדבריו בסייעתא דשמיא וננסה לבאר אותם. בראש ובראשונה אומר רבנו בחיי, שתי חצוצרות המטרה שלהם אחת מסמלת את מידת הדין והשנייה מסמלת את מידת הרחמים. כך הוא מסמל רבנו בחיי דבר אחד. מעבר לזה כותב רבנו בחיי, דע לך, החצוצרות נעשו מכסף. למה הם נעשו מכסף? כי זהב מורה על דין וכסף מורה על רחמים. מאיפה אנחנו יודעים את זה? כולנו יודעים דבר נפלא, אנחנו בשבוע, בשבת, נוהגים לעשות, מי שנוהג לעשות קידוש על גביע מכסף. למה נוהגים לעשות גביע מכסף? לא בגלל שזה יקר, אלא בגלל דבר פשוט מאוד, כי היין הוא דין, כידוע לכולם, והגביע של הכסף הוא רחמים. אז מה אנחנו עושים? מעבר לזה שהגביע מכסף הוא רחמים, אנחנו מכניסים בתוך הגביע יין, אבל לפני זה אנחנו שמים בתוך היין מה? מים. בשביל מה? כדי למזג את הדין. אז מה יש לנו כאן? יש לנו גביע מכסף מלמטה, שזה רחמים, מכניסים את הדין, ומעל זה מים. אז יש לך מה? רחמים לפני, רחמים אחרי, ודין באמצע. למה זה דומה? תקיעה לפניה, תקיעה לאחריה, ותרועה באמצע. זאת אומרת, אתה מוקף בשני צדדים, יש לך רחמים, רחמים ודין. גם היין בקידוש שאתה עושה, כי היין מסמל דינים, והצבע שלו הוא אדום בדרך כלל, אדום כידוע לכולם זה צבע שמסמל את הזהב, אנחנו שמים אותו בתוך גביע כסף, זה לא ליקוע, ואפשר לעשות קידוש גם על זכוכית, אבל אלה שעושים לך בכסף, ההסבר שמונח בתוך העניין הזה. אומר רבינו בחיי, מה? למה תרועה זה דין? כיוון שתרועה זה יללה ויבבה. בדרך כלל מי מייבב? או שהוא חולה, או שהוא נאנח על הצרות שלו, או שמת לו מישהו. אני לא חושב שמי שמת לו מישהו זה שמחה, אלא אם כן הוריש לו הרבה כסף. באופן עקרוני זה לא שמחה גדולה. לכן התרועה מסמלת עניין של דינים. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו בסייעתא דשמיא. אז ממילא יש לנו כאן את המושג של כסף שכולו רחמים. רבותיי, אני רוצה בשותכם להתחיל לבאר את הדברים. הזכרנו בתחילת השיעור שיש עוד כלי אחד שכל כולו זהב. מקשה, מעבר למנורה יש עוד כלי אחד. מה הכלי הנוסף שיש? קרובים. רבותיי, הקרובים היו פורסי כנפיים מלמעלה ופניהם איש אל אחיו. שואלים חז"ל בגמרא מסכת בבא בתרא דף צדיק ט', פסוק אחד אומר ופניהם איש אל אחיו, ופסוק אחד אומר ופניהם אל הבית. שואלת הגמרא, לא הבנתי, זה פניהם איש אל אחיו או פניהם אל הבית? אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, וכאן בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום. דהיינו, כרוב אחד הוא כנגד הקדוש ברוך הוא, וכרוב אחד הוא כנגד כנסת ישראל. אז אם עם ישראל מסתכל על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו חזרה. אבל אם עם ישראל מסובב את הפנים שלו, אז הקדוש ברוך הוא מסובב, וזה מה שהרמב"ן אומר, השם צילך על יד ימיניך. מה אומרים חז"ל, מה הצל הזה אתה מוציא לו אצבע, מוציא לך אצבע, אתה מוציא לו שתי אצבעות, מוציא לך שתי אצבעות, אף הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך, אתה מסתכל עליו, הוא מסתכל עליך, אתה מסובב את הפנים ממנו, הוא מסובב את הפנים ממך. רבותיי, היה פעם אחת, כידוע לכולם, מה שהגמרא מביאה, שבשעה שיצאנו לגלות, נכנסו האויבים לתוך ההיכל, מה הם מצאו? הם מצאו את הכרובים מאורים זה בזה, הכרובים מחובקים אחד בשני. שואל הבני ססחר, לא הבנתי,
יש לך שעה יותר קשה מאשר זמן החורבן? חורבן! מה זה חורבן? חורבן זה הזמן שקודם בו הוא מגרש אותנו מהבית. הוא מגרש אותנו מהבית, זה הזמן שהקרובים מאורים זה בזה, מחובקים זה בזה. אין לך שעה שמה שנקרא לא נותנים את עיניהם במרום, כמו שנאמר בחזל. בשעה שעושים רצונו של מקום, מסתכל, אין עושים רצונו מתהפך. כשהקודם בו הוא מחריב את בית המקדש, זה הכי אין עושים רצונו של מקום. אז מה צריך להיות הפוך? הפוך לגמרי. ופתאום אתה מוצא שיש חיבוק, מאורים זה בזה. שואל אבני יששכר, מה זה? אומר אבני יששכר, כמדומני ששם הוא אומר את זה. אומר אבני יששכר, אתה יודע למה? פשוט מאוד. ישנה הלכה בהלכות אישות, כאשר אדם יוצא לדרך, הוא חייב לפקוד את אשתו קודם. כך כתוב בהלכה. ויוד והקדוש ברוך הוא שלח אותנו לגלות, הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא בלשון רבותינו, פקד אותנו קודם. הוא פקד אותנו, וזה החיבוק שראית את המאורים זה בזה, זה היה הקרבה העצומה דווקא בשעת החורבן, בשעה שיצאנו לדרך, אומר אבני יששכר. יוצא שמה? שכרוב אחד מסמל את הקדוש ברוך הוא, וכרוב אחד מסמל את כנסת ישראל. אומר עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, רבותיי, אנחנו יכולים עכשיו להתחיל להיכנס לתוך החצוצרות. אומר רבינו בחיי, ואני אומר את זה בלשון שלי, חצוצרה אחת היא כנגד הקדוש ברוך הוא, והחצוצרה השנייה היא כנגד מוישה רבינו. אלה שתי חצוצרות. אומר רבינו בחיי ונוסיף על דבריו, כסף צבעו רחמים, הוא מסמל רחמים. אם כסף מסמל רחמים, מי מעם ישראל קיבל את סוד י' ג' מידות של רחמים? מי זה היה? מוישה רבינו. אז הסמל של העברה, סוד הרחמים, עבר מהקדוש ברוך הוא למוישה רבינו. הסוד הזה של החצוצרות אחת מול השנייה מסמלת פה אל פה אדבר בו במראה ולא בחידות. החצוצרות אחת מול השנייה מסמלות מה? פנים בפנים דיבר השם עם משה, פסוק שמופיע בסוף חומש דברים פרשת וזאת הברכה. המעלה הזאת שעליה אנחנו מדברים של פה אל פה אדבר בו במראה ולא בחידות, המראה הזה, המהות הזאת, המהלך הזה נמצא אך ורק אצל משה רבינו. אומר רבינו בחיי, ולכן הוא בעבור שעלתה השגחתו להינווה בשם הגדול ממידת הרחמים, לכן ציווה אותו הקדוש ברוך הוא לעשותן מכסף, ולא הוכשרו לעשותן משאר מיני מתכות. אף אחד לא יכול לעשות חצוצרה כזאת. למה? כי אף אחד לא התנבא בנבואה של משה רבינו. רק משה רבינו נאמר עליו, בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו ומראה ולא בחידות. לכן את החצוצרה מכסף עושה רק משה רבינו, ורק הוא יכול להחזיק אותה, ורק הוא יכול להגיד מי תוקע בה. אומר רבינו בחיי, ובעבור שנתייחד לו הדיבור ברחמים, ונאמר עליו אלוקם עוד אבי בישראל, אשר ידעו השם פנים אל פנים, מראה בתוך מראה, לכך היו שתיים והיו מקשה אחת. שואל בעל הטורים, אז למה לא עשו אותו מזהב? אומר בעל הטורים, כדי לא לעורר את חטא העגל. מה כל העם בריאו? מה אתה צריך עכשיו לעורר? לכן זה מכסף. ולפי שלא עלה שום נביא, אומר רבינו בחיי, למדרגה הזו בנבואה, לשמוע מן השם המיוחד אלא הוא לבדו, לכך ציווה הוא שלא ישתמש איש בחצוצרות אלא הוא לבדו. כמו שהנבואה אליך הייתה מיוחדת, מה? פה אל פה אדבר בו ומראה ולא בחידות, איפה תוקים בחצוצרה? אם הוא היה אומר לו בכינור, אז כינור זה ביד, ויש לך גם מקל, זה אתה משתמש דוד המלך. מוישה רבינו היה פה אל פה לדבר בו. במה אתה משתמש? אם זה אורגן, אתה יש לך אצבעות. אם זה פסנתר, יש לך אצבעות. כלי שאתה מדבר פה אל פה חייב להיות כלי נשיפה. איזה כלי נשיפה? פה אל פה לדבר בו ומראה ולא בחידות. אז איפה זה יוצא החוצה? זה יוצא החוצה רק בכלי שהוא כלי נשיפה, לא בכלי של אצבעות ולא בכינורות, רק בעניין הזה. ולכן הוא בכסף. כי השופר מסמל את מה? מסמל דינים, זה מסמל השופר, החצוצרה מסמלת רחמים, ולכן הוא לבדו עשה אותם ואין אחר זולתו, והוא שכתוב עשה לך, ודרשו חזל אומר רבינו בחיי, לך לבדך אתה עושה ואין אחר משתמש בהם, והוסיף ואמר והיו לך, כלומר המידות לך, לבדך ולא לאחר זולתך, ומרוב קדושת החצוצרות, כותב רבינו בחיי, וביותם כל כלי ההשגות נרמסו בו, היו טעונים גנוזה ונגנזו בחייו של משה רבינו. ולכן אומר השח על התורה, למה עשו אותה בכסף? כי היו כל הנביאים נחשפים להגיע לדרגה של משה רבינו. לכן עשו אותה מכסף, כולם רצו להגיע לדרגת הנבואה של משה רבינו. ומטעם זה, כותב רבינו בחיי, לא נשתמש בחצוצרות אפילו יהושע תלמידו.
שלא הגיע להשגתו לכך, אף אחד לא הגיע. אני מאמין באמונה שלמה שמשה רבינו אב לנביאים, לקודמים לפניו ולבאים אחריו. אין נבואה, ואל פה אדבר בו, פנים בפנים. כיצד לא יראתם לדבר בעבדי במשה, נאמר בפרשת השבוע. ולכן הוא אומר, יהושע לא יכל להשתמש בחצוצרה הזאת, היות ורק משה רבינו הגיע לדרגה הזאת, ורק משה רבינו זכה לנבואה ברמה כזאת של פה אל פה אדבר בו, מראה ולא בחידות, לכן משה רבינו עושה את השופר, השופר, החצוצרה רק שלו, הוא עושה את החצוצרה, אומר רבינו השח על התורה, מהכסף שלו, ורק הוא מורה מי יתקע בזה, ובשעה שמשה רבינו עומד להסתלק מן העולם, קוברים את החצוצרות, אף אחד לא יודע איפה הם, זה חצוצרות אך ורק למשה רבינו. למדנו מכאן, דוד המלך עשה חצוצרה אחרת, לא החצוצרה הזאת, ודוד המלך עשה חצוצרה, אומרים חז"ל, כי רק מלך יכול לעשות חצוצרה, אף אחד לפניו לא יכול לעשות חצוצרה, כי יהושע לא היה מלך, ורק משה רבינו נאמר עליו, ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם, הפעם הבאה שעשו אותה עשה דוד המלך, כי דוד המלך היה מלך, ויכל לעשות, הוא לא השתמש בזה, הוא שם את זה בצד, כי בתקופתו לא היה בית מקדש, הוא שמר את זה לבית המקדש, שנבנה אחר כך על ידי הבן שלו שלמה, אלה הדברים שאומר המדרש. בא הרמב"ן בפרשת השבוע ואומר, רבותיי, תדעו לכם, שהיות והחצוצרות האלה מסמנים, מערכת של יחסים עם הקדוש ברוך הוא, כמו שמוישה רבינו, פה אל פה אדבר בו מראה לא בחידות, לכן תמיד, בשעה שתוקעים תרועה, תמיד יש שקיעה לפניה ותקיעה על אחריה. למה? לפי שהתרועה מסמלת דין, והתקיעה מסמלת רחמים, והפעם לא תחשוב שיש מערכת כזאת שנקראת דין בלי רחמים. למה? אומר הרמב"ן, שזה הכוונה שלא לקצץ בנטיות. אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא יש לו דין, ויש לו רחמים, זה שתי מערכות, כאילו יש כאן רחמנה לשתן שתי רשויות. חס וחלילה לומר דבר כזה. לכן, גם כשאתה רואה דין של תרועו, מה אתה עושה? תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה. אין דין לבד. הדין שנעשה כדין, הוא כל כולו נעשה מתוך רחמים. זו המידה של פרשת, החצוצרות, כך כותב כאן הרמב"ן בפרשת השבוע שלנו. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ללכת לשלוש מסקנות נפלאות של הספר לב אברהם, ומכאן בעזרת השם להתחיל את השיעור. שימו לב לרעיון הבא. אומר רבינו על לב אברהם, רבי אברהם וייפלד, בעל שו"ת לב אברהם, שלושה דברים לקחתי מפרשה זו. מהפרשה הזאת לקחתי הביתה שלוש מסקנות. רבותיי, יפהפה. א', לכל מנהיג חצוצרה משלו. החצוצרה של הרמב״ם לא מתאימה לדור הזה. החצוצרה של הבן איש חי לא מתאימה לדור הזה. החצוצרה של החידה לא מתאימה לדור הזה. החצוצרה של הבעל שם טוב לא מתאימה לדור הזה, החצוצרה של הבריס קרוב לא מתאימה, והחצוצרה של הרב שח לא מתאימה לדור הזה. לכל דור חצוצרה משלו, איך כותב רבי נחמן? לכל רואה יש מנגינה משלו, נכון? כך הוא אמר. לכל רואה ורואה יש מנהיגון שלו, לכל מנהיג יש חצוצרה משלו. לכן אל תביא לי ראיה, הוא בדור הזה עשה ככה. מה שהוא עשה בדור הזה מתאים לדור הזה. מה שיש בדור הזה זה משהו אחר לגמרי. בדיוק השבוע אמרתי למישהו, אני זוכר שנכנסתי לבית ספר, אני לא זוכר איזה כיתה, בית או ג' זה היה, היה מורה עם מבוטה. מבוטה. כאילו אנחנו נמצאים בלוד. מבוטה. בקיצור, נכנסנו לכיתה, איך שנכנסנו לכיתה, וכולנו קמנו, מורה כיתה חדשה. הוא נתן מכה, לשבת! מאז ישבנו, לא קמנו עד תשעה באב. ישבנו ככה, הספיק לנו במשך 365 ימים. עד שנה הבאה לא זזנו. היום אתה עושה ככה, על המקום מגיעים זנזינה, ולוקחים אותך לאבו כביר לזיהוי. נגמר הסיפור. חצוצרה של הדור הקודם, לא רלוונטית בדור הזה. לא עובד, חבל על הזמן, אל תשקיע, זה לא הולך. לכל דור חצוצרה משלו. היום זה ללטף, היום זה לחבק, היום זה לאהוב, להשפריץ עליהם מקסימום אהבה. זה בדורות שלנו. דבר נוסף למדתי, שמה? שלהקיל את המנהיגים מספיקה תקיעה אחת. חצוצרה אחת, תקיעה אחת. זה דבר אחד. שרוצים להקיל את הקהל, צריכים שתי חצוצרות. למה? הוא מביא פסוק שאמר שלמה המלך. תחת גערה במבין, מה שכתוב בהמשך, מהקות כסיל מאה. למבין מספיק רמז אחד. אתה עושה לו, אה. אבל נו, מספיק, אמרת לנו, מספיק.
אבל כשאתה מדבר עם כסיל, אתה עושה, נו, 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 רמה. אומר זה הפשט. לנשיאים מספיק גערה אחת. לקהל צריכים הרבה. נפלא. וכאן באה המסקנה השלישית. אומר הספר לב אברהם, דע לך, ובהקיל את הקהל, אומרת התורה, תתקעו ולא תריעו. אם אתה רוצה למשוך אחריך את הקהל, רק דרך אחת. אל תעשה לא יללות ולא יבבות. אתה רוצה להקיל אותם תקיעה, כל ששמחה, אז תחבר אותם אליך. אם אתה מתחיל לילל ויבב, אז לא כולם יברחו. חבל על הזמן. כתוב בתורה, ובהקיל את הקהל. אתה רוצה שהקהל יבוא איתך, יש רק דרך אחת. מה? תתקעו ולא תריעו. כך הוא אומר. ובזה הבנתי, הוא כותב, מאמר שנהגו לומר בתקופתו. אם אתה שמח, הכל שמחים איתך. אם אתה בוכה, תבכה לבד. אומר זה האמרה, תמיד תמתי, מאיפה לקחו את זה? אומר זה המקור, ובהקיל את הקהל, תתקעו ולא תריעו. אתה רוצה, אומר, תשמח, אל תריע. אלה הדברים שכותב הספר לב אברהם. טוב, לאחר שלמדנו את המסקנה הזאת, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה שכל אחד שואל את עצמו. עשו חצוצרה ל-39 שנים וקברו אותה? זהו. אי אפשר להשאיר את החצוצרה למזכרת? את המן. המן שירד במדבר, מה עשו? שמו צנצנת ושמו אותה למשמרת, לא? שמו צנצנת, מה למשמרת? אל תתקע בחצוצרות של משה. בסדר, שים אותם למשמרת. למה צריכים לקבור אותם? אין יותר שום דבר. אין... מה קרה? יהיה, כמו שחזל שואלים, להבדיל, למה לא נשמרה האתון של בלעם? איך האתון של בלעם הייתה נשמרת עד היום, וכל 5 דקות הייתה אומרת, הלא אנוכי אתונך אשר רכבת מעליי מעודי עד היום הזה, אז כן הסכנתי לעשות לך פה, היה בגן אחרון התנכי, כל 15 הייתה מדברת, בן פורת יוסף, בגן התנכי היה נסחר בבורסה. חבל הזמן, היינו מוכרים אותה באיזה אקזיט, בסייעת הדשמיה. נו, אז מה יש לך פה? מה? שום דבר. אין אתון, למה הרגו אותה? למה לא שומרים את החצוצרות האלה? חצוצרות של מוישה רבינו, הוא עשה אותם. לא, פה אל פה, אדבר בו, אף אחד לא ראוי לעניין הזה. אני רוצה ברשותכם להביא כאן מרגלית נפלאה שתהווה פתוח לשיעור. שימו לב לרעיון. באים חזל בספרי ושואלים שאלה נפלאה. אמרנו קודם את הרוקח ובעל הטורים. למה עושים שתי חצוצרות שאנו אומרים חזל? העיקר זה כי יוצאים למלחמה. למה יוצאים למלחמה? אחד כנגד אברום אבינו שנלחם כנגד המלאכים, ואחד כנגד יעקב שנלחם בשכם. נפלא ביותר. אומרת התורה, וכי תבוא מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, וראותם מהחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, ונושתם אויביכם. שואלים חזל, לא הבנתי, אתה מתחיל בצר ומסיים באויב? התחלת במה? כי תבוא מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. וכאן מה? ונושתם אויביכם, תחליט, או צר או אויב. אם התחלת בסוף, בהתחלה בצר, אצלכם ונושתם, מצורכם, הייתה להכיל מעניין של צורכם, מה פתאום אויביכם? זו השאלה ששואלים חזל בספרי. אומרים חזל בספרי, אתה יודע על מה מדברים פה? וכי תבוא מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, וראותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם ונושתם אויביכם, ואין המקרא הזה עוסק אלא במלחמת גוג ומגוג. גוג ומגוג, ברוך השם, בקורו ביומנו, מלחמת גוג ומגוג שתבוא עלינו במהרה, שם יתקעו בחצוצרות, שם נבשה מהצורר ונבשה מהאויב. מה ההבדל בין צורר לאויב? תגידו לי, אין הבדל. ודאי שיש הבדל. אתה רואה, אתה קראנו לפני 3 חודשים מגיל הסתר, נכון? מה כתוב שם? איש, צר ואויב. המן הרע הזה, זה לא אותו דבר. צר זה משהו אחד, אויב זה משהו אחר. שואל הנציב, בעמק דבר, שואל הנציב שם בספרי, מה ההבדל ביניהם? הוא אומר תשובה נפלאה. אומר הנפלי, צר זה אחד שעושה לך צרות בפועל. הוא נקרא צר. אויב זה אחד ששונא אותך. הוא שונא אותך אבל לא עושה לך צרות. זה נקרא אויב. אנחנו נקרא אתן אויב, נקרא נסראללה. טרללה, נניה. הוא נקרא אויב כי הוא יורד טילים. לא, יכול להיות אויב שכן שלך, מלמעלה מלמטה יכול להיות אויב. מאיפה אני יודע? כתוב בתורה, כי תראה שור. מה כתוב? איך, איזה אויב? מי זה? של נסראללה או של טרללה? של מי זה? הוא דבר, יכול להיות אויב, הוא אחד שגר מולך, הוא גר לידך, אז מה הוא אויב? הוא דבר, הוא שונא אותך, ושונא אותך, ולא עושה לך צרות, ונקרא שונא. מותר לשנוא יהודי?
תלוי, תלוי מי זה היהודי הזה. מה אני אופן יודע? כי תראה חמור צונחה. מותר לשנוא אותו? אומרת הגמרא, תלוי, יש אנשים שמותר לשנוא אותם. נפלא ביותר. רבותיי, אומר לנו על עצים מבלוז'ין, יש אויב ויש צר. צר זה מי שעושה לנו צרות. אויב זה אחד ששונא אותנו בלב. אומר הנתים מבלוז'ין, לזה מתכוון המדרש. בעזרת השם, בקורות ביומנו יהיה גוג ומגוג, וגוג ומגוג יבוא להילחם, ורשי כותב בספר יחזקאל פרק למד ח' שגוג זה שם המלך, ומגוג זה שם המדינה, ושם האנשים, זה נקרא גוג שם המלך, מגוג שם המדינה, יבוא להילחם. כשהם יבואו להילחם, כולם יבואו איתם ביחד, ואז יאכלו מפלה גדולה, והפלה הזאת שהם יקבלו, אתה יודע מה יצא בסוף? יתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. למה? ויצא השם ונלחם בגויים ההם, אומר הפסוק בזכריה, ואחרי זה מה הוא אומר? והיה השם למלך על כל הארץ. ומה יהיה אז? ויקירו כוח מלכותיך, וילמדו תועים בינה, וישמעו רחוקים ויבואו, ויתנו לך כתר מלוכה. כולם יקירו בכוחו של הקדוש ברוך הוא בקורב ממש. אלה הדברים שאומר הנציב בביור הספרי. רבותיי, נפלא ביותר. אם ככה, הפסוק הזה שמה אומר? כי תבואו למלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, ותקעתם בחצוצרות. איזה חצוצרות? מלחמת גוג ומגוג. רבותיי, באיזה חצוצרות השתמשו במלחמת גוג ומגוג? כותב רבינו המשך חוכמה, ואותם חצוצרות שעשאן משה וגנזם במותו, במלחמת גוג ומגוג התגלו והתקהו בהם ישראל. דברי המשך חוכמה בפרשת השבוע. במלחמת גוג ומגוג יבואו יצאו החצוצרות האלה החוצה והתקעו בהם. רבותיי, יוצא שהחצוצרות האלה של משה רבינו, שמה? שנגנזו ביום מותו של משה רבינו, שם הם נגנזו, יצאו החוצה בקרוב ממש. מתי? מלחמת גוג ומגוג, אוטוטוט בקרוב ממש, קצת יהיה איראן, ארצות הברית, משהו, יתחיל משהו, צנטרפוגות ההר, אין, בסוף יהיה מלחמה, ובעזרת השם תהיה הישועה גדולה. עד כאן הדברים של המשך חוכמה. רבותיי, כשאתה קורא את המשך חוכמה הזה, אתה שואל את עצמך שאלה, מאיכן לקח אדוננו, בעל המשך חוכמה, את הרעיון הזה, שהחצוצרות האלה יחשפו שוב במלחמת גוג ומגוג? זו שאלה מתבקשת, אני סומך על המשך חוכמה, אבל כל אחד שאומר, בבקשה, מקור, מאיפה אתה לוקח את זה שזה יתגלה בגוג ומגוג? אז אני רוצה להביא ברשותכם ראיה, ושימו לב לראיה היפהפייה, תראו איך הפרשה הזאת סובבת מסביב לציר נפלא ביותר. חז"ל הקדושים שואלים, למה נכנס ויהי בנשוא אהרון באמצע? מה אומרים חז"ל? להפריד בין פורענות לפורענות. מה הפורענות הראשונה? וייסעו מהר השם. מה הפורענות השנייה? ויהי העם כמתעוננים, רע באוזני השם, וישמע השם ויחר אפו, ותיבא אש השם ותאכל בקצה המחנה. מה הם רוצים? והספסוף אשר בקרבו יתאהבו תאווה. מה הם רוצים? מי יאכילנו בשר? חסר להם בשר? אומר רש"י, לא חסר להם בשר, ברוך השם, יש להם אצון ובקר ישחט להם, ימסע להם, יש להם כל מה שהם רוצים. אלא מה? היו פסוק הכל, רצו להתלונן, זה הכל. להתלונן, מה שנקרא בשפה שלנו, קוטרים. קוטרים, זהו, כל הזמן התלוננו. נפלא. זכרנו את הדגה ואת הכישויים ואת המתיחים, זיכרונות יפים מאוד יש להם. יפה מאוד. וישמע משה את העם, בוכה למשפחותה, פתח אוהל מועד, ויאמר משה אל השם, למה ראות על עבדך? ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? אנוכי אריתי את העם הזה? אם אנוכי ילידתי הוא? כי תאמר אליי, סייעו בחקיך כאשר יישא אומן את היונק? מאין לי בשר לתת לכל העם הזה? כי יבכו עליי למור, תנה לנו בשר ונוכלה. לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. כמו שאמר, אני לא יכול יותר. לא יכול, המסע הזה גדול עליי. ואם ככה את עושה לי, אורגני נהרוג. אם מצאתי חן בעיניך, ואל הרי בראתי. משה רבינו בעצם אומר, אם מדובר על הורדת בשר לעם ישראל, אני לא פה. אני לא בא פה. למה? א' כל, כי משה רבינו שייך למן, כידוע לכולם, המן ירד בזכותו של משה רבינו, בשר זה לא קשור אליו. אומר משה רבינו, אם צריך בשר, אני לא בעניין. הורגני נהרוג, לרדת בדרגה, לתת עם ישראל בשר, אני לא פה. הקדוש ברוך הוא שמע את דברי משה, ויאמר השם אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד, והתיישבו שם עמך. וירדתי ודיברתי עמך שם, ועצלתי מן הרוח אשר עליך, ושמתי עליהם, ונסו איתך במסע העם, ולא תיסעת לבדיך.
יש 70 זקנים, לא תדאג, הכל בסדר גמור, נפלא ביותר. ולעם תאמר, התקדשו למחר וכו'. אומרת התורה, לא יום אחד תאכלו ולא יומיים ולא חמישה, ולא 10 ולא 20 יום, עד חודש ימים, עד אשר יצא מאפכם והיה לכם לזרע. יען כי מאסתם את השם אשר בגירכם ותבכו לפניו למור, למה זה יצאנו מצרים. טוב, רבותיי, מה קרה? ויצא משה וידבר אל העם את דברי השם, ויאסוף 70 איש מזקני העם, ויעמד אותם סביבות האוהל. וירד השם בענן וידבר אליו, ויעצל מן הרוח אשר עליו, ויתן על 70 איש הזקנים, ויקנוח עליהם הרוח, ויתנבו ולא יספו. אומרת התורה, וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מידד, ותנח עליהם הרוח, והם בכתובים, ולא יצאו אלא, ויתנבו במחנה, וירא צנער, זה גרשום, ויגד למשה, ויאמר, אלדד ומידד מתנבים במחנה. זה מה שאנחנו צריכים עד כאן. רבותיי, בואו ניכנס לתוך הסוגיה. משה רבינו אומר, אני לא מסוגל לשאת מסע. לא יכול. יפה מאוד. אומר, הקדוש ברוך הוא, קח 70 זקנים, בבקשה 70 זקנים, ויעזרו לך לשאת את מסע. איך בוחרים 70 זקנים? איך בוחרים? מביא רש"י את הגמרא בסנהדרין. רש"י מביא רק קטע אחד, במדרש מופיע עוד קטע. הלך משה רבינו ואמר לכל אחד לשלוח 6 נציגים. אומר רש"י, אם היו שולחים 5 מכל אחד, 5 כפול 12, כמה זה? 60. אם אני לוקח 6 מכל אחד, כמה זה? 72. והקדוש ברוך הוא, לא, אתה תשלח 6 מכל אחד, כל שבט שולח 6 נציגים, ותשים בקלפי כמה? 70 פתקים סכן, ושתי פתקים ריקים, אין שם כלום, נפלא ביותר. הוא קורא לנציגים של הנבחרו בשבטים, ומוציאים פתקים. אלדד ומידד נבחרו, לא ניכנס עכשיו איזה שבטים הם היו, הם נבחרו ללכת להוציא את הפתקים, הם לא הלכו להוציא. דעה הזאת שרש"י מביא שה-70 פתקים כאלה, זה דעה אחת, במדרש יש עוד דעה. הוא עשה 140 פתקים, 70 פתקים היה כתוב זקן, ו-70 פתקים היה כתוב חלק. לא 72 חלק, אלא 70 פתקים זקן ו-70 פתקים חלק. שואל המדרש, אם אתה מוציא 70 פתקים זקן, ושתיים, אחד מוציאים חלק, תגיד לזה, מי אמר שיש שם עוד 2 פתקים זקן? מי אמר? עכשיו תחפש 70 פתקים, תפתח. מי אמר? אומר לכן, מה? היה 72 פתקים, 2 פתקים, אומר לו, הנה, יצא לך לבן, הוא אומר, אני לא מאמין. מי אמר לך שיש עוד 2 פתקים? אומר, עכשיו תפתח. פתח 2 פתקים, הראה לו זקן, נגמר הסיפור. למעשה, השתיים שהיו נוספים צריכים להיות, היו אלדד ומידד. הם לא באו. אומרת התורה, והם הבכתובים. הם היו צריכים להיות בקבוצה הזאת. הם לא היו שם. טוב, רבותיי. אומרת התורה, אתה יודע מה קרה? כל הנביאים, השבעים האלה, קיבלו נבואה דרך משה רבינו. וירד השם בענן, וידבר אליו, ויעצל מן הרוח אשר עליו, ויתן על 70 הזקנים. ממשה רבינו זה עבר ל-70 הזקנים. זה לא עבר ישירות מהקדוש ברוך הוא, זה עבר דרך משה רבינו. הוא היה אבא לנביאים. אלדד ומידד התנבאו במחנה באופן ישיר, אמרנו. אלדד ומידד בצורת הנקה, ישירות מהקדוש ברוך הוא הם קיבלו. מה הם התנבאו? אומרים חז"ל, התעלו בחמישה דברים. חמישה דברים הם התעלו. אומרים חז"ל, ומה גדולה נתן להם? אומר הקדוש ברוך הוא גמרא בסנהדרין, רבי שמעון אומר, במחנה נשתיירו בשעה שאמר לקדוש ברוך הוא, אספה לי 70 איש מזקני ישראל. אמרו אלדד ומידד, אין אנו רואים. אנחנו לא רואים לגדולה הזאת. אומר הקדוש ברוך הוא, הואיל ומעטתם עצמכם, הרי אני מוסיף גדולה על גדולתכם. זה היה צריך עדות של הקדוש ברוך הוא, שבאמת הם רוצים להעמית את עצמם. מצד שני, אדם יכול לומר, עזוב, לא מתאים לציבור הזה, זה לא קטנים עליי. מי אמר לך שהם המיתו את עצמם? אולי הם הגדילו את עצמם? בא הקדוש ברוך הוא אומר, לא, הם המיתו את עצמם. ומה הגדולה הוסיף להם? שהנביאים כולם התנבאו ופסקו, והם נתנבאו ולא פסקו. ומה נבואה התנבאו? שימו לב עכשיו לפצצה. אומר המדרש, אמרו, משה מת, יהושע מכניס. נבואה מספר אחת. מאיפה לוקחים את זה? אומר בעל הטורים. מה כתוב? מתנבאים במחנה, תיקח את המילה מתנבאים, זה מילה מת נביאם. מתנבאים, מת נביאם. עוד דבר הוא אומר, מתנבאים ראשי תיבות. משה תנוח נפשו בגן האלוקים, יהושע מכניס. זהו מתנבאים, זאת הייתה הנבואה. הלאה. אבא חנין אומר, משום רבו רבי לזר, על עסקי שלב היו מתנבאים.
התנבאו על שלב, עומד לרדת שלב, עלי שלב, עלי שלב, זה מה שהתנבאו. רבי נחמן אמר, תזכרו רבי נחמן, רבי נחמן אומר, על עסקי גוג ומגוג היו מתנבאים. התנבאו על גוג ומגוג. מה הראיה? פסוק בספר יחזקאל, למתחד. כה אמר השם אלוקים, אתה הוא אשר דיברתי בימים קדמונים, ביד עבדי הנביאים, נביאי ישראל הניבאים בימים ההם, שנים להביא אותך עליהם. אומרת הגמרא, אל תקרי שנים, אלא שניים. ואיזה שניים הם? מי הנביאים? אלדד ומידד. זאת אומרת, מי הנביאים שהתנבאו על מה? על גוג ומגוג? אלדד ומידד. רבותיי, נפלא ביותר. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אם אתה אומר לי שהתנבאו על סלב, מובן טוב מאוד, הולך לרדת סלב. אם אתה אומר משה מת, יהושע מכניס, אני מבין, זה נבואה לעוד 38 שנים. אם אתה אומר גוג ומגוג, כמה זמן עבר מהנבואה הזאת עד עכשיו? 3,332 שנה חלפו מאז שהתנבאו אלדד ומידד עד היום. עד היום. רבותיי, לא גוג ולא מגוג. מה דחוף עכשיו גוג ומגוג שם? מה גוג ומגוג? איך הגעת גוג ומגוג? מה קשור גוג ומגוג לעניין הזה? רבותיי, גוג ומגוג זה אחרית הימים. מה עכשיו מתנבאים? אלדד ומידד, גוג ומגוג. אלדד ומידד צריכים לתבל משהו למחר בבוקר, לשבוע הבא, לעוד חודש, לא 30 שנה. מה אתה מתנבא על גוג ומגוג? טוב, רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת בסייעת הדשמיה. למה בחרו 70? מה זה המספר הזה 70? 70 זקנים, למה 70? התשובה מופיעה בדברי רבותינו, בעל התורים כאן, אספה לי 70, כנגד מה? כנגד 70 אומות, כנגד 70 שמות שיש לקדוש ברוך הוא, כנגד 70 שמות שיש לירושלים, וכנגד 70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. למה ירדנו 70 נפש למצרים? אומרים חז"ל, פסוק שמופיע בתורה, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. מה זאת אומרת יצב גבולות עמים למספר בני ישראל? כמות העמים, שמה המספר שלהם? 70. 70 אומות כמספר מה? כמספר בני ישראל. איזה בני ישראל? ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. אז יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. כותב הרמב"ן בפרשת השבוע בהרחבה, דע לך שיש 70 אומות, יש 70 לשון, פירוש דבר, לכל אחד יש מלאך ושר ברקיע. אם אתם רוצים ביצר הרחבה, אומר הגאון מווילנה, 35 אומות שייכים לישמעאל, ו-35 אומות שייכים לעשיו. וזו חלוקה של 35-35. הסנהדרין 70, ומשה רבינו מעליהם. אם משה רבינו מעליהם, אז זה כבר סנהדרין של 71. אם אתה מוסיף את הקדוש ברוך הוא שנאמר אלוקים ניצב בעדת כאל, אז כמה יש? 72. יש שם של הקדוש ברוך הוא שנקרא בשם שם עין בית. זה כנגד זה יש 72 שמות. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו למנות 70, לא יותר. רבותיי, 70 איש, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בבקשה, תאסוף לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעת כי הם זקני אב ושוטריו. רבותיי, למה צריך לקחת שוטרים במצרים? אשר ידעת כי הם זקני אב ושוטריו, תיקח את אלה שהיו שוטרים במצרים. ומה תרוויח הם שוטרים במצרים? הם חטפו מכות במצרים, תמנה אותם לסנהדרין. למה צריכים לקחת מישהו שחטף מכות? למה? אומר האוזניים לתורה, אתה יודע למה? מה הם מתלוננים? זכרנו את הדגה ואת הכישועים ואת הבטיחים ואת הבצלים שאכלנו במצרים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, קח את השוטרים האלה שחטפו מכות על הגב, מתי שהם לא גמרו את מכסת הלבנים. כל פעם שמישהו ירצה בצל, שהמנהיג יעשה לו ככה עם הגב, יראה לו את המכה שהוא חטף על הגב, הבצל ירדם לו ברגע. ברגע. תגיד, אתה רוצה לחזור למצרים? אבל הנה, אתה רואה את המכות? אתה רוצה לחטוף עוד פעם דפתא כזאת? בצל אתה רוצה או מכות אתה רוצה? בזה יחזיר אותם אחורה. אומר המשה, אומר באוזניים לתורה, משל למה הדבר דומה? משל לאישה שחיה עם רודן, והיה מכניס את המכות. ברוך השם, אחרי זה התגרשה ממנו בשעה טובה ומוצלחת, והלכה ניסית למלך. נו, איך שניסית למלך, הגברת נהייתה מפונקת. אתה מפונקת, הוא אומר, זה אוכל, זה אוכל לא טעים פה, והתנאים לא טובים פה. וכל פעם מה הוא עשה? הוא לקח את הרודן שלה ושם אותה להיות ממונה על המטבח. כל פעם שהתלננה, אמר, את רוצה לחזור לאדון רודנסקי, בבקשה? את רוצה לחזור אליו? לא, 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 הכל בסדר, הוא גר סבבה, הכל מצוין, נבלע ביותר. אמר קדוש ברוך הוא, בצל אתם רוצים, קישואים? אין שום בעיה. את
תביא בבקשה את האלה מהקישואים, אלה שחטפו מכות במצרים, תשים אותם, כל מי שירצה קישור, שיראה לו את הגב בחזרה, ירדם העסק ברגע אחד, לכן אמרת, תיקר בבקשה זקנים, מה המטרה של הזקנים? כדי להשתיק את התלונות של בני ישראל, אוזניים לתורה. רבותיי, שימו לב לרעיון, אנחנו הולכים לומר דבר נורא. כותב המלבים, בפרשת השבוע, כותב המהר"ל בחידושי האגדות, סנהדרין, דע לך, אם משה רבינו היה ממשיך את ההנהגה, וההנהגה של משה רבינו הייתה נמשכת, ומשה רבינו לא היה אומר, אני לא יכול לתת יותר את מסע העם הזה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא יודע שאתה לא יכול לשאת את מסע העם הזה? הקדוש ברוך הוא לא יודע? אם הקדוש ברוך הוא היה חושב שאתה לא יכול לשאת את מסע העם הזה, מה הוא היה עושה? הוא בעצמו היה ממנה לך מישהו. הקדוש ברוך הוא לא חושב שאתה לא יכול לשאת את מסע העם הזה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יכול לשאת. מוישה רבינו היה ברמה כזאת של פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות. מוישה רבינו הבאנו בשבוע שעבר שהפרצוף של מוישה רבינו, מה היה הפרצוף שלו? שייך לקוטנות אור של אדם הראשון לפני החטא, לכן קרן אור פני משה. כשמשה רבינו נולד, אומרים חז"ל, כל הבית נתמלא אורה. היה לו את האור של מה? את האור של ששת ימי בראשית. משה רבינו יצא רד מהשמיים, מה היה לו? קרני הוד. מה זה הקרני הוד האלה? זה האור, קוטנות אור של אדם הראשון. אומר לנו המלבים, כותב לנו המהר"ל, אילו עם ישראל היה נמשך בהנהגה אחרי משה רבינו, ומשה רבינו היה ממשיך להניג אותם, והיה מכניס אותנו לארץ ישראל, אתה יודע מה קורה? היינו היום נמצאים אחרי ביאת משיח צדקנו. למה? כי משה רבינו היה המנהיג, משה רבינו נכנס לארץ ישראל, בונה את בית הבחירה, והיינו היום נמצאים כבר 3,330 שנה אחרי משיח צדקנו. רבותיי, אומרים חז"ל, הרמב"ן מביא את זה בפרשה, הקדוש ברוך הוא לא רצה למנות 70 זקנים, הוא לא רצה. משה רבינו כביכול אמר לו רבינו שם, אני לא מסתדר. אתה לא מסתדר, בבקשה תיקח. אומר הרמב"ן במקום, נקרא אותו בפנים, אומר הרמב"ן, בוא ותראה. משל למה הדבר דומה, אומר הרמב"ן. משל למלך שמינה שומר על השדה שלו. כך אומר הרמב"ן. משל למלך שמינה שומר על השדה, אומר, בוא נקרא אותו, משל למלך שמסר פרדס לשומר ונתן לו שכר השמירה, אמר לו בבקשה, הפרדס הזה זה 30 קילומטר על 30 קילומטר, אתה יכול לקחת את זה? כן, אני יכול לשמור. כמה אתה רוצה על זה? 50 אלף שקל נטו, סגור. סגור, 50 אלף שקל נטו. כל הפירות שאתה רוצה אתה יכול לקחת מהשדה, השדה שלך אתה יכול לקחת כמה שאתה רוצה. אומר המדרש לימים, אמר השומר, אינני יכול לשמור את הפרדס לבד, ואני רוצה עוד אחרים שיבואו לשמור. אמר לו המלך, נתתי לך פרדס לשומרו, וכל פירות שמירתו נתתי לך. ועכשיו אתה אומר, רבה עוד אחרים שישמרו? נתתי לך את ההנהגה, אמר לך שמור על הפרדס, זה 30 קילומטר, אתה יכול לשמור? אמרת כן, כמה אתה רוצה? 50 אלף, נתתי לך. עכשיו אתה רוצה עוד? אומר, אין שום בעיה, אתה יכול לקחת עוד. הרי אני מביא אחרים שישמרו איתך, אבל תדע, אני לא משאיר אותך ב-50 אלף, אני לוקח עוד 5 אנשים, כל אחד יקבל 10 אלף. נגמר הסיפור הזה, אין יותר. אין אני נותן שכר שמירה משלי, אני לא הולך להוסיף כסף על השמירה, אלא מה? מתוך שכר שנתתי לך, משם נותנים שכר. כך אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אני נתתי לך רוח ודעת לפרנס את בניי, ולא הייתי מבקש אחד דבר אחד, אלא שתתייחד באותה שמירה. ועכשיו אתה מבקש להביא אחר? עכשיו אתה רוצה עוד שומרים? לא יכול יותר, אין שום בעיה. אתה מבקש עוד שומרים? הרי אומר, משלי אני לא נותן כלום. אני לא נותן יותר לאף אחד כלום. אלא מה? משלך אני לוקח ואני מעביר עליהם. שנאמר, כתוב בפסוק, ויצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם. אני לא הולך להוציא עוד נבואה. זהו. פה אל פה אדבר בו מראה בלא בחידות, זה אתה, אתה חצוצרה, אף אחד אחר לא. אם אתה רוצה להעביר, אין שום בעיה. המשכורת יורדת, מעבירים את זה הלאה. תרד ממך הנבואה, אתה תאציל עליהם מן הנבואה. ואף על פי כן, אומר הרמב"ן, לא חסר משה רבנו כלום. למה הוא לא חסר כלום? אומר רש"י במקום, משל שמדליקים נר, מנרות, יש לך נר מרכזי, מדליקים 50 נרות. לא חסר כלום. רבותיי, נכון, לא חסר כלום.
אבל אם יש לך אור בבית מדרש, ואתה מוסיף עוד 70 מנורות, אתה מוסיף עוד 70 מנורות, נכון יש אור בבית מדרש, אבל יש עוד 70 מנורות, אז מה זה אומר? שגם אם האור הזה נכבה, יש לך אלטרנטיבה, יש 70 מנורות. נכון, זה אור של משה רבינו, זה נכון, אבל יש עוד 70 מנורות, הוא לא חסר כלום, אבל יש כאן 70 מנורות נוספות. מה כתוב כאן? אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא לא רצה, הקדוש ברוך הוא לא היה מעוניין שההנהגה תעבור לאותם זקנים. הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבינו יניג אותם לבד. רק משה רבינו אמר, אני לא יכול, אומר, שום בעיה, מביא לך עוד אחרים. עוד אחרים, ואז מה? מדליקים ממך את הנרות, אבל תדע לך, יהיה עוד נרות, יהיה 70 נרות. רבותיי, תדעו לכם, שאילו משה רבינו היה משאיר את ההנהגה, עם ישראל היה ברמה אחרת לגמרי. עם ישראל היה בהנהגה של שמש, פני משה כפני חמה, ופני יהושע כפני לבנה. היינו ברמה של שמש. רק מה קרה? עם ישראל, משה רבינו אמר, לא יכול, לא יכול יותר. אתה לא יכול? אז מה עושים? והקדוש ברוך הוא שובה, תביא 70 זקנים, ואת ה-70 זקנים האלה אנחנו נוריד ממך וניתן להם. בא אור החיים הקדוש, אומר אור החיים הקדוש בספר דברים, נקרא את הדברים בפנים, אומר אור החיים הקדוש, דע לך, גם בי יתנף השם בגללכם. משה רבינו מאשים את עם ישראל שבגללם הקדוש ברוך הוא כעס. איפה זה נעשה? אומר רשי, אומר אור החיים הקדוש, והנכון לומר, ויבכו העם בלילה ההוא, קראנו נקרא בשבוע הבא, שעם ישראל כששמעו שהמרגלים חזרו, ואמרו שהארץ הזאת לא טובה, מה קרה? ויבכו העם בלילה ההוא, וקבעו בחייה לדורות, כי ליל תשעה באב הייתה, שבו נחרב הבית, ואמרו עוד, שאם היה נכנס משה רבינו לארץ ישראל, והיה בוכה, והיה בונה את בית המקדש, לא היה הבית נחרב, משום שאין אומה ולשון נוגעת בו, גמרא במסכת סוטה, כל מה שעשה משה וכל מה שעשה דוד לא נחרב, אומרת הגמרא. אילו משה רבינו היה מכניס אותנו לארץ ישראל, היה בונה את בית הבחירה, משה רבינו היה משיח, והיינו מגיעים לתיקון המלא לפני 3,332 שנה. ואמרו עוד, אומר האור החיים הקדוש, מזמור לאסף, אלוקים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאים. שואלת הגמרא בקידושין, מזמור לאסף, קינה לאסף מבאי אלי, אלא שהשליך הקדוש ברוך הוא חמוסוי על עצים ואבונים, במקום חס וחלילה להשמיד את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא השמיד חמתו על עצים ואבונים, אומרים חז"ל. ומעתה, אומר אור החיים הקדוש, אם היה נכנס משה לארץ, היה בונה את בית המקדש, ולהשליך חמתו עליו אי אפשר. הרי אי אפשר, משה רבינו בנה את המשכן, את המקדש. ויהי חרף השם בשונאי ישראל, ויהיה כגלונם במקום חורבן הבית. לזה גזר הקדוש ברוך הוא בגזרת מרגלים גם על משה רבינו שימות במדבר, והוא לא יבנה את בית המקדש, וזהו שנאמר, גם בי יתענף השם בגללכם, דיינו בגלגול דברים שלכם. כי אם לא היה אבון מרגלים, אומר אור החיים הקדוש, היה נכנס משה רבינו עמהם, והיה בונה את בית המקדש. ואם אין מחוש, למה? כי אז לא היה תגבור את הרע, ובית המקדש לא היה נחרב, והיינו היום אחרי בריאת המשיח. רבותיי, יוצא, בואו נלמד את זה בקצרה. עם ישראל היה בשיא הרוממות שלו, מוישה רבינו, אתו ראיסו לדעת, כי השם אלוקים אין עוד מלבד אוי. עם ישראל הגיע למדרגה שראו את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני. עם ישראל הגיע לפסגת הפסגות. מה קרה? עם ישראל רוצה בשר. מאיפה זה מתחיל? ויסעו מהר השם. אומרים חז"ל, כתינוק הבורח מבית הספר. מה היה ההמשך של זה? ההמשך היה מה? הם רוצים בשר. אומר משה רבינו, אני לא יכול לשאת את מסע העם הזה. לא יכול לשאת מסע העם הזה, תמנה 70 זקנים. אם משה רבינו כבר לא בהנהגה של משה רבינו, מתחילה הנהגה אחרת של 70 זקנים, מתחילה הנהגה אחרת של 70 זקנים, זה כבר הנהגה מסוג אחר לגמרי. נכנסים לארץ ישראל, יהושע בן נון מכניס אותם, בונה את בית המקדש שלמה המלך, בית המקדש הזה יחרב, וכל מה שאתה רוצה שקרה, הכל בגלל מה? ויתענף השם בגללכם, אתם, בזה שבכיתם על המרגלים, בזה שהייתם מתעוננים, הכל קרה כתוצאה מזה. אלה דברי המלבים, ואלה דברי המהר"ל בחידושי האגדות. רבותיי, משה רבינו לא יכל לקבל את הנבואה הזאת. משה רבינו לא אפשר להגיד לו, אתה מת, ויהושע מכניס.
משה רבינו התנבא נבואה אחרת לגמרי שהעבירה על 70 זקנים. הם אלדד ומידד שקיבלו ישירות מהקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו ששם אלוקים עליהם, א' למד של אלדד זה א' למד של שם אלוקים, ויוד ה' ויוד מ' זה השם האחרון של שם אלוקים, והשם באמצע הוא זה שישרה עליהם והעניק אותם באופן ישיר. אלדד ומידד מתנבאים במחנה. מה הם מתנבאים? יהיה מלחמת גוג ומגוג. מה קשור גוג ומגוג? איך נכנסת פה גוג ומגוג? רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא. אני רוצה לשאול אתכם, מה זה גוג ומגוג? כולם יודעים מה שרשי כותב בספר יחזקאל. גוג זה שם המלך. מגוג זה שם המדינה. זה מה שרשי כותב. אבל במדרש תנחומה, פרשת קורח, בקטע האחרון כותב המדרש תנחומה, תדע לך שיש לנו 70 זקנים כנגד מה? כנגד 70 אומות. יעצב גבולות עמים למספר בני ישראל. הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו ב-70 נפש מצרימה. כנגד מה? כנגד 70 אומות. לכן אנחנו ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. רבותיי, אם הכל מתנהל תחת המספר 70, אומר המדרש תנחומא פרשס קורח, גוג ומגוג זה שם של מלך. מגוג זה שם של מקום, נכון. אבל למה קוראים להם גוג ומגוג? למה לא גוגל מוגל? למה גוג ומגוג? התשובה פשוטה מאוד, בגלל הגוגל יבוא החורבן, אבל תשאירו את זה. רבותיי, מה מונח כאן בעניין הזה? למה קוראים להם גוג ומגוג? אומר התנחומה, גוג בגימטריה 12, מגוג בגימטריה 58, גוג ומגוג ביחד 70. לכן קוראים להם גוג ומגוג. לומר לך שהמלחמה הזאת תהיה בראשות גוג ומגוג, שהוא מלך על 70 אומות, הם יבואו להילחם. פירוש הדבר, נחזור בחזרה. אם משה רבינו היה נשאר בהנהגה, היו נכנסים לארץ ישראל, אז אין גוג ומגוג. למה? כי לא צריך 70 זקנים. כי משה רבינו מנהיג את זה לבד. אם הוא מנהיג את זה לבד, אז מה קורה? מנהיג את זה לבד, נכנסים לארץ, בונים את בית הבחירה, ומי המשיח? משה רבינו. נגמר הסיפור, 3,360 שנה, היינו כבר בימות המשיח. אבל היות ומשה רבינו אמר, אני לא יכול יותר, לא יכול. לא יכול, אין בעיה. בבקשה, קח איתך 70 זקנים, כנגד 70 אומות. למה? כי הולך להיות גוג ומגוג. היות והולך להיות גוג ומגוג שנגד 70 אומות, גוג בגימטריה 12 ומגוג 58, 12 ועוד 58, כמה זה? כנגד 70 אומות. יוצא שהבקשה הזאת של משה רבינו, אני לא יכול לשאת את מסע העם הזה, היא ילדה את מלחמת גוג ומגוג. שם זה נולד. למה שם זה נולד? כי משה רבינו אמר, העם הזה רוצה בשר? נתן להם בשר, הכל בסדר גמור. אם הקדוש ברוך הוא חושב שזה לא דרכי, הוא יביא לי עוזר. הוא לא יביא לי עוזר, אני אעשה את זה. זה מה שהוא עושה. אם הקדוש ברוך הוא חושב שאני לא מתאים לזה, אני לא יכול לעשות את זה, היה אומר לאדוני, אני אביא לך עוזר. הוא יהיה לך לפה, הוא לא אמר על אהרון, הוא יהיה לך לפה. אמר לו, לא ישברים אנוכי, בבקשה, אביא לך עוזר. אם הקדוש ברוך הוא חושב משהו אחר, אני אביא לך עוזר. הקדוש ברוך הוא לא חשב שאתה לא מתאים. נתתי לך מספיק כוחות, נתתי לך לשמור על הפרדס, נתתי לך 50,000 שקל, אמרת לך הפירות שלך, אמרת לי אני יכול. אם אתה לא יכול, אין שום בעיה, באים 70 זקנים. כנגד מי ה-70 זקנים? 70 זקנים כנגד מה? גוג ומגוג. כנגד 70 אומות. למדנו כאן דבר יופי. יוצא שמה? בוא נחזור לנבואה של אלדד ומידד. מה המתנבאים? מעבר ראשון, עלי סלב, עלי סלב. זה נפקמינה למחר בבוקר. מה הנבואה הבאה? משה מת ויהושע מכניס. אם משה מת ויהושע מכניס, אז משה רבינו לא בונה את בית הבחירה. אם הוא לא בונה את בית הבחירה, יחרב. אם הוא יחרב, הולכים לתהליך שכבר נמשך כבר כל הגלויות, ועדיין לא הגענו למנוחה ונחלה, כי מחכים לגוג ומגוג. יוצא שהמינוי של 70 זקנים נולד עכשיו. למה? כי משה רבינו אמר, אני לא יכול. אם אתה לא יכול, קח 70. כי אם אתה לא יכול, צריכים עכשיו גוג ומגוג. אם יש גוג ומגוג, צריך 70 אנשים כנגדם. יוצא שכל ה-70 אומות כנגד מה? כנגד 70 הזקנים. אלה הדברים שדברי רבותינו. אם ככה, רבותיי, הגענו אל הנקודה. אלדד ומידד מתנבאים במחנה. רץ גרשום לאבא שלו, ואומר לאבא שלו, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. מה אכפת לך אם מתנבאים במחנה, או בכביש, או ברחוב, מה אכפת לך איפה? מתנבאים. לא, הם מתנבאים במחנה. למה זה נפקא מינה, במחנה או לא? בהתחלה כשנאמר שהם לא באו לקבל את הנבואה, לא באו לקבל את הנבואה, כתוב, וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מידד.
אבל אחרי זה שהם התנבאו, וירא את הנער ויגד למשה ויאמר, אלדד ומידד מתאמים במחנה, מה אכפת לך? בא גרשום בן משה ואומר למשה רבנו, אל תשאל, אלדד ומידד מתאמים, משה מת, יהושע מכניס. למה זה משנה חי במחנה או לא? שאלה יפהפייה ששואל הספר שמן ראש. התשובה מדהימה. המערי מבלז, כמדומני פגש את רב אלחונון וסרמן, כמדומני, השם יקום דמו, ואז אמר לו המערי מבלז רעיון נפלא ביותר. אני אומר את זה בשפה שלנו. הגמורה בפסוחים דף תמחת אומרת, כתוב בפסוק והלכו עמים רבים, ואמרו לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב. אומרת הגמרא, לא כאברהם שקרא לבית המקדש הר, ולא כיצחק שקרא לבית המקדש בשם שדה, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה, ולא כיעקב שקרא לו בית, שנאמר ויקרא את שם המקום ההוא בית אל. פירוש הדבר שמה? אברהם קרא לו הר, ויצחק קרא לו שדה, ויעקב קרא לו בית. למה? למה אברהם קרא לו הר, השני קרא לו שדה, השישי בית? למה לא קרא לו מגרש, וזה קרא לו משטח? מה זה השמות האלה? שאלה יפהפייה ששואל המערי מבלז. אמר המערי מבלז, כתוב בקבלה, שימו לב רבותיי, פצצה! אומר המערי מבלז, שהקדוש ברוך הוא אמר, אני הולך לבנות את בית המקדש. אמר הקדוש ברוך הוא, אני בונה קיר ראשון של בית המקדש, את זה אני בונה. ולקיר הזה קוראים מחנה. למה מחנה? כי מחנה בגימטריה 103. למה 103? כי מם ונון 90, ח' זה 8, ועוד ה' 5, ביחד 103. מה זה 103? 103 זה חיבור של שם השם שנקרא בשם השם שלו, חסד אל כל היום. חסד זה 72, ואל זה 31, ביחד? יופי, תחזיקו בבקשה ראש עכשיו, לא לרדם לי פה. 103, הקדוש ברוך הוא ברא קיר אחד, 103. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בבקשה, יעמוד רב אברום, בבקשה, שים קיר שתיים. אברום אבינו שם את הקיר השני, כבר יש שתי מחנות. כמה זה שתי מחנות? 103 ועוד 103, כמה זה? 206. איך הוא קרא לקיר הזה בשם? הר. הר, כמה זה בגימטריה? 205. מה חסר לך? כולל. עם הכולל. 206. בבקשה יצחוק אבינו, יעמוד רב יצחוק אבינו, בבקשה קיר שלישי. קיר שלישי זה 103 כפול 3, כמה זה? 309, הוא קורא לו בשם שדה. כמה זה שדה בגימטריה? 309. אומר לי יעקב אבינו, רבי יעקב, בבקשה קיר רביעי. 103 כפול 4, כמה זה? 412, בית בגימטריה 412, הבנו פה? אני רואה שאתם ישנים כולם. נחזור, הקיר הראשון הקדוש ברוך הוא עשה 103, נקרא מחנה בשם חסד כל. אברהם אבינו קיר נוסף נקרא בשם הר. יצחק אבינו נקרא בשם שדה. יעקב אבינו סגר בית. מה חסר? תקרא. מי בונה את התקרה? את התקרה בונה משה רבנו. הוא אמור לבנות את התקרה. אז מה זה? זה הקיר החמישי. נו, אבל משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל. מה עושה משה רבנו? מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא? מה הוא מבקש? וכי לאכול מפריה הוא צריך? וכי לסבור מטובה הוא צריך? מה הוא צריך? ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ ישראל, לאברנה. למה אתה צריך להיכנס? כמו שם, אני צריך לעשות גג. כמה זה גג? כמה זה מחנה כפול 5? 4 קירות יש, צריך את הקיר השלישי. כמה זה? 103 כפול 5, כמה זה? 515, ואתחנן אל השם בעת ההיא למור. כמה הוא התחנן? 515 תפילות. למה 515? תן לי ריבונו של עולם לעשות את הגג. תן לי לצק את הגג, ריבונו של עולם. אתה עשית קיר, אברהם קיר, יצחק קיר, יעקב קיר, תן לי את הגג! ואברנה, תן לי 515 תפילות, תן לי להיכנס! אבל מה לעשות שהנבואה הייתה משה מת ויהושע מכניס? אומר הספר שמן ראש, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. על מה הם מתנבאים? על הגג של בית המקדש. אומר, הלך הגג. למה הלך הגג?
כי התוכנית המקורית הייתה שהקדוש ברוך הוא בנה קיר של מחנה, אברהם הר, יצחק שדה, יעקב בית, משה מוריד תגג, מחנה כפול 5,515. משה לא נכנס, אלדד ומידד מתנבים במחנה. רבותיי, זה למדנו כאן יסוד נפלא. היסוד הגדול של העבודה שהייתה אמורה להיות בזמן, מה? בזמן שמשה רבינו הנכנס לארץ ישראל, והיו מרוממים אותנו בכניסה הזאת לארץ ישראל, להגיע אל הפסגה הגדולה. עם אלה הדברים נחזור בחזרה אל החצוצרות. רבותיי, החצוצרות אמרנו מתי יצאו החוצה, אומר המשך חוכמה, מתי יצאו? כשיבוא גוג ומגוג יצאו. אלדד ומידד מתנבים על מה? על גוג ומגוג. למדנו כאן שני גוג ומגוג בפרשה אחת. חצוצרות יש לנו, מה כתוב? כי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם והריותם בחצוצרות, אומר בעל הטורים, על מה? אומר בעל הטורים, והתראותם בחצוצרות, אומר בעל הטורים, על מה מראים? על ענייני גוג ומגוג, כך כותב בעל הטורים פה במקום, נוצר ללכת רחוק. אומר בעל הטורים, נקרא, וכי תבואו מלחמה, רמת למלחמת גוג ומגוג, רק תדע לבוא לימות המשיח. תבואו מלחמה בגימטריה, מלחמת גוג. אז זה מלחמה. אומר המשך חוכמה, יבואו מה? יבואו אז לחצוצרות של מוישה רבינו. רבותיי, נפלא ביותר. החצוצרות של מוישה רבינו קברו אותם, לא נמצאים. לפני קבורתו של מוישה רבינו אין יותר חצוצרות. מתי הוציאו אותם? אומר המשך חוכמה, שיבוא משיח צדקנו. יבוא משיח צדקנו, מי זה? משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אז מאיפה הוא יודע איפה החצוצרות? מאיפה יודע מה החצוצרות? כותב השח על התורה. אמרנו מקודם, הבאנו משך חוכמה, שח על התורה, פרשת השבוע. אומר רב נחמן, מה שהיה הוא שיהיה. מה זה מה שהיה הוא שיהיה? אומר רב נחמן, מה שהיה הוא שיהיה. מה שהיה הוא ראשי תיבות משה. מה שהיה הוא ראשי תיבות משה. מה שהיה הוא שיהיה. מה פירוש דבר? הוא הוציא אותנו ממצרים, הוא יבוא לגאול אותנו. אתה אומר בכל שבת בקדושת כתר, הן גאלתי אתכם, חרית כראשית. אז אם החרית כראשית הוא הוציא אותך ממצרים, הוא יבוא לגאול אותך. אומר השח על התורה, כמו שהיה גואל ראשון, כך יהיה גואל אחרון. וזהו שנאמר כאן בפסוק, על פי השם ביד משה, שעתיד משה לבוא ביחד עם מלך המשיח. שח על התורה. משה רבנו יבוא עם מלך המשיח, נאו. מי יבוא עם מלך המשיח מיד. ואז משה רבנו ילך, יוציא את החצוצרות, והולכים ביחד לאיפה? למלחמת גוג ומגוג. ואז מה יהיה? כי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, והרי אותם בחצוצרות. איזה חצוצרות? אומר המשך חוכמה של מוישה רבנו. הוא גנז אותם, בפעם הבאה שיתקעו איתם, מתי זה יהיה? בביאת גואל צדק. אומר הספר דרשות בית ישי, זה לא רק שם, זה לא רק מה שהיה הוא שיהיה, מה שאומר רב נחמן. אומר לא רק זה, כתוב בפסוק, מה כתוב? עד כי יבוא שילה, ומה ההמשך של הפסוק? ולא יקעת עמים. אומר הספר דרשות בית ישי, עד כי יבוא שילה, שילה בגימטריה, משה, 345, ולא יקעת עמים, ולא יקעת, זה אותם מילים של לוי וקהת, זה היסוד הגדול. וזה מה שאנחנו אומרים בכל יום, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו, שככה, מילה משה, פירוש לדבר, משה רבינו, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו. פתחנו בחצוצרות של מוישה רבינו, כסף, רק משה רבינו פל פה אדבר בו ומראה בלא בחידות. מה, איפה זה נמצא החצוצרות? משה קבר אותם, אומר המשך חוכמה קבר אותם, אבל זה יצא מתי? מלחמת גוג ומגוג. איפה גוג ומגוג? בפרשה שלנו, משה רבינו מבקש עזרה מהקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לצאת את מסע העם הזה, לא יכול. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אספה לי 70 איש. אם יש 70 איש, יש גוג ומגוג. כי למה 70? כי גוג ומגוג זה 70. יצא גבולות עמים למספר בני ישראל. אם הולכים לגוג ומגוג, בעזרת השם, אז צריכים שמישהו יוציא אותנו מגוג ומגוג. במה יתקעו? יוציא משה רבינו את החצוצרות שלו, ויתקע בהם, וירצון שיתקע בהם במהרו ביומנו, אומן ואומן. אמן הקדוש אומר אותה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפי כך יבוא להם תוירו המצווה שנאמר, אז נאכוף את המעצית כה ידי, תוירו וידי. אומר רב נחמן.
ואת רעזין ואיתי בכל אתר ואתר. ואין ענה ולמרנו לכל הפינה, כניסה ורחמה, מתבודה ומראה שמיה והרעה, וגרוע אלה. אמן. ואין של אמר הבא משמיה, חיים וסבא ושמורה ומתוכה. ודבר כבר כל המשפטה וחברה, דורג אחת שלה, לנו כל עמו ישראל, וגרוע אמן.